התעטף הצון, אני רואה. אוקיי. כמו שעמית אמר, שני דברים. אחד, לי קוראים מיקי. דבר שני, האתרים שאנחנו מבקרים בהם היום, כאן וביבנה על התל, הם אינם אתרים מוסדרים לטיול. כך שתיזהרו מאוד, אין פה שבילים מסומנים, ויש פה בורות שאינם מסומנים, וכיוצא באלה דברים, אז תלכו בזהירות רבה, ותשימו לב ותשמרו על עצמכם, אל תתפסו פה על החומה. כבר ראיתי אותה במצב יותר טוב, אז לתשומת לבכם. למקום הזה הגעתי בטעות, אבל בטעות מוחלטת. כן, לפני קצת פחות מ-10 שנים התחילו לבשל ספר על תולדות תל אביב לכבוד 100 שנים לכבוד תל אביב, ואז פנו אליי ממוזיאון ארץ ישראל ואמרו, תכתוב על תל אביב בתקופה הצלבנית. אמרתי להם, נפלא, יפו. אמרו לי, לא, תל אביב. אמרתי, מה? לא היה שם כלום. התחלתי לחפש פה, התחלתי לחפש שם, וגיליתי בספר של חוקר בריטי מאוד חשוב בשם דניס פרינגל, כן, כמו הצ'יפסים, שם שכיח למדי, שיש בסומל מבצר צלבני. עכשיו סומל, לא יודע, כולם, אבל בתל אביב, ליד מה שהיה פעם השקם, אחר כך עבר כל מיני גלגולים, יש, או היה, כפר ערבי בשם סומל, לאורך אבן גבירול, משהו, פינת ויצמן, ז'בוטינסקי, מה שהיה שם בנדיבה. לא זו, גבעת עמל היום. לא זו, לא גבעת עמל. לא גבעת עמל. לא, לא, איפה שהיה שקם? איפה שהיה שקם? היום יש שם גדר המאה. כאן לא זו. גדר המאה. תמשיך, אוקיי. בקיצור, היינו שם, הלכתי, ראיתי ששם הוא גילה כפר מאוד, מבצר צלבני, מאוד שמחתי, אמרתי לו, ואנוכי לא ידעתי, בואו נלך לחפש. והתחלתי והסתכלתי קדימה, והסתכלתי אחורה, והלכתי ימינה ושמאלה וקדימה ואחורה, וכל מה שיש שם שרידים מהכפר הזה, ולא ראיתי דבר. נכנסתי לאתר שאני משתמש בו הרבה, אתר ששמו האנגלי הוא Palestine Remembered. כן, כל היישובים הערבים, אלה שננטשו ואלה שלא ננטשו וכיוצא באלה. זוכרות, זוכרות, אתר זוכרות. זוכרות זה בעברית, זה בערבית, הוא הרבה יותר רחב, גם בערבית, גם באנגלית. וראיתי שכתוב שבסומל היה, היה, איך קוראים לזה, מסגד שנבנה מעל כנסייה צלבנית. אז בכלל אמרתי, וואו, איזה יופי. וחיפשתי ולא מצאתי שום דבר כזה. אבל אמרתי, טוב, נהרס, נחרב, זה נראה, כן, פרינגל מצטט את אנדרו פטרסן, שאנדרו פטרסן מצטט את הסקר הבריטי מ-1882, ולך תדע מה היה מאז 1882 עד 2008. כן, בהחלט יכול להיות שהיה שם משהו ועכשיו לא רואים שם שום דבר, במיוחד במקום כמו תל אביב. בונים שם כל הזמן, רוצים שם כל הזמן, אז קרו. אז כתבתי, וכתבתי שהיה בעינינו. ואז מי שעבר למאמר, אומר, כותב לי מייל, אומר לי, תשמע, זה לא שם, תסתכל על הנון צדיק. מסתבר שיש עוד סומי. והנה הגענו לפה, והנה זה עומד. כן, מה שהופיע שם בתמונות, אכן נמצא כאן. והגעתי למקום הזה. וכאן באמת הדברים התחילו לקבל איזשהו היגיון. עכשיו, אנחנו נמצאים במקום שכרגע אנחנו לא רואים ממנו שום דבר, כמובן אנחנו נמצאים במקום נמוך. אנחנו נעלה מאוחר יותר לראש הגבעה,
אני ריחמתי עליכם קצת, אז אנחנו נדבר מכאן. אבל נראה שהגבעה הזאת היא גבעה שמשקיפה על ארץ רבה, על שטחים מאוד מאוד נרחבים, ויש בה שרידים מאוד משמעותיים של מבצר. אנחנו ננסה להצביע עליהם באופן נקודתי. את הקיר הזה כולם רואים, לידו יש קשת, אבל בסך הכל יש פה הרבה יותר דברים. הזכרתי שהמקום הזה מופיע בסקר הבריטי. מגיעים לפה הבריטים במאה ה-19, מתארים פה כפר, כשבכפר הזה יש שרידים של מצודה מימי הביניים, לא יותר מוקדם מאשר התקופה הצלבנית. זה כתוב בזהירות, כי בתקופה המוסלמית הקדומה לא בנו פה מבצרים, כן? כל מי שחושב על איך נראתה הארץ בתקופה המוסלמית הקדומה, אז ככלל, איפה שאנחנו נמצאים, אנחנו נמצאים מאות אם לא אלפי קילומטרים מקו הגבול הקרוב. כן, זה מושגים אחרים לחלוטין, לכן סביר שאם וכאשר היה פה איזשהו היבט של גבול, אז זה היה בתקופה הצלבנית. אבל אם כן, ואנחנו כבר נראה את זה, מדובר פה במבצר שהוא מבצר גדול, ואיננו ידוע בשום מקום שהוא. וצריכים להסתכל על זה מעט בהרחבה יותר, יותר בהרחבה. המבצרים זה רק על הגבול? לא. אבל בתקופה המוסלמית הקדומה לא בנו פה מבצרים. כלומר, לא היה נגד מי. לא היה נגד מי, ולא היה בשביל מי, ולא היה זה. באופן עקרונית לא בנו פה מבצרים בתקופה המוסלמית הקדומה. אתה תסתובב בארץ, אנחנו נגיע היום למבצע מהתקופה המוסלמית הקדומה, הוא יהיה על הים. נכון. אבל זה, נשים אותו בצד, תזכרו שאמרתי את זה, כן? אבל בסך הכל, כשאתה מדבר פה על התקופה העבאסית, או אפילו הפאטימית, זה כל כך רחוק, וכל כך לא בראש של השלטון להשקיע משאבים בביצור מקומות שהם פחות או יותר nowhere, בשביל לארגן לאיזשהו מבצר, שזה לא קורה. כלומר, אני חושב שאני מכיר את הארץ לא רע, ופרט למבצרים האלה שיש על קו החוף, אני לא מכיר מבצרים מהתקופה המוסלמית הקדומה. אז כנראה שמדובר במבצר מהתקופה הצלבנית, אבל אם כן, מה? זה לא מפריע לך, מיקי, שזה כל כך קרוב לתל צפית? לי זה בטח לא מפריע. מבחינת גיון כלכלי ואסטרטגי. אז חכה עם תל צפית, תכף אנחנו נדבר עליו. זה עשו רצועת עזה. עוטף עזה. רצועת עזה, אוקיי. בפרפרזה על רצועת עזה, בשנות ה-50, פראוור כתב שבתקופה הצלבנית הייתה אשקלון ורצועת אשקלון. עכשיו למה? כי ב-1099, כאשר הצלבנים כבשו את הארץ, הם כבשו את כל החוף מיפו. כלומר, לא במסע הצלב עצמו, אבל הם השתלטו באיזשהו תהליך על כל החוף מיפו עד בהירות, ואחר כך גם צפונה משם, כשמשאירו באמצע את צור שנכבשה ב-1123, ואשקלון שאיכשהו הצליחה להימלט ולהחזיק מעמד עד 1153. אם מסתכלים מבחינה השליטה האפקטיבית של הצלבנים, לא היכן שהיו הגבולות, אז השליטה האפקטיבית הצלבנית נגמרה בקו יפו, רמלה, לוד, ירושלים, בית לחם, ומשם הייתה עוד איזושהי זרוע שפנתה לעבר חברון. אבל האזור של השפלה, אזור בית גוברין, אזור קריית גת של ימינו, יבנה וכיוצא באלה דברים, היו מחוץ לשטח השליטה האפקטיבי. זה היה סוג של שטח הפקר בין אשקלון שנשארה בידיים מוסלמיות לבין הצלבנים. עכשיו, מסתבר שבמשך התקופה הזאת המוסלמים שישבו באשקלון יצאו לכל מיני פשיטות פה על השטח, ועד שהגיעו הצלבנים שישבו בירושלים ובחברון
כדי לדאוג לכך שהיבולים שלהם לא יושמדו, כן, לא הם איבדו אותם, אבל הם הרוויחו מהם, אז אלה כבר ישבו בבתים שלהם באשקלון, נסו על האש, והעסק הזה נגמר. אשקלון הזאת די עצבנה את הצלבנים, עד שב-1153 הצלבנים כבשו את זה תחת המלך בלטין השלישי, אבל עד שזה קרה, הצלבנים התחילו בשנות ה-30 להיכנס לשטח הזה כאן. ב-1136 הוקם המבצע הצלבני בבית גוברין, ביוזמתו של המלך פולק מאנז'ו, וביוזמתו של המסדר ההוספיטלרי. אני לא יודע כמה מכם יודעים על הדברים האלה, אני אומר שתי מילים על המסדרים הצבאיים. אחד החידושים החשובים שיצאו לעולם הנוצרי המערבי מהתקופה הצלבנית, זה היה מסדרים של נזירים לוחמים. עד התקופה הצלבנית זה היו שני מושגים שהייתה ביניהם סתירה מובנית. לאנשי כנסייה אסור לשאת נשק, כלומר זה לא הולך ביחד. אבל אני בדרך כלל מסביר את זה בכך שכיום, אם אתם רוצים לעשות משהו, אני יודע מה, לתמוך בצבא או בנזקקים או בכל מיני דברים, אז יש את הממשלה ויש את המגזר העסקי ויש את מה שנקרא המגזר השלישי, שזה כל מיני גופים התנדבותיים, גופים ללא מטרות רווח, עמותות, כל הדברים האלה שחוסים בעניין הזה. בעולם של ימי הביניים זה לא קיים. בעולם של ימי הביניים יש רכוש פרטי, נקודה. ורכוש פרטי, ויש מדינה ויש מלך, וידועים דבריו של לואי 14, המדינה זה אני. כלומר, וזה נכון, מהרבה מאוד היבטים. אז מה עושה בן אדם שרוצה לעשות דברים שהם מחוץ למערכת החברתית המאוד נוקשה שקיימת? אז בעולם הנוצרי יש פתרון. הכנסייה הנוצרית היא בעצם גוף לא ממשלתי. כלומר, אתם יודעים, בארצות הברית זה ההפרדה between state and church. לא, אנחנו קוראים לזה הפרדה בין דת ומדינה, אבל ההפרדה היא באמת בין המדינה לבין הכנסייה. כן, והכנסייה היא שונה, היא נפרדת, וזה עוד מימי הברית החדשה. כן, תנו לאלוהים אשר לאלוהים ולקיסר את אשר לקיסר. כן, שני עולמות נפרדים לחלוטין, ולכן הרבה מאוד דברים יכולים לפעול תחת כנפי הכנסייה. אגודות צדקה למשל, זה דברים שפורחים תחת הכנסייה, כי שם אין נגישות לשלטון. ולכן גם כן הרעיון של לעשות גוף שיסייע לעולי רגל, זה נכון לעשות אותו תחת הכנסייה. מעבר לכך שעלייה לרגל דבר שיש לו הרבה מאוד נגיעה לכנסייה ולדת, אבל הגוף הארגוני שעושה את זה, זה הכנסייה. אלא פה נכנסנו לבעיה של ארגון כנסייתי נושא נשק, וזה לא עובד טוב, ולכן היה צריך שם שגדול הדור באותה תקופה, איש בשם ברנר מקלרבו, יתערב ויגיע לאיזושהי נוסחה שתאפשר את הדבר הזה, ואכן יוצרים את המנגנון הזה, ונוצרת קבוצה. בהתחלה היא מתיישבת במסגד אל-אקצא, שבתקופה הצלבנית נקרא טמפלום סלומוניס, ולכן הם נקראים אבירי הטמפל או ההיכל, והם הטמפלרים שאנחנו מכירים אותם. אליהם מתווספים ההוספיטלרים, ששמם מעיד על כך שהם עסקו באירוח ובטיפול לפני שהם היו לוחמים, ומהר מאוד הם הופכים להיות גם כן לגוף צבאי, והגוף הזה הוא גוף שפועל בצמוד לממלכה הצלבנית, אבל לא בתוכה.
עכשיו, באותם ימים, המלך פולק מאנז'ו, יש לו בעיה עם האבירים, כי הוא מגיע מבחוץ ועוד כל מיני דברים, אז הוא מתחיל לעבוד עם הגופים האלה. זה היה פלנגות האלה שלא... זה היה בהחלט לא פלנגות, זה היה גופים, אבל הם לא היו גופים שהיו שייכים לממלכה. ואנחנו מדברים על מדינות, על ממלכות שהיו ממלכות טוטליטריות, והגופים האלה שייכים לכנסייה, הם מחוץ להישג ידה של ה... זה עליהם אבירים? מה? היה אבירים של הממלכה והיה אבירים של המנזר? היו אבירים של הכנסייה, אבל הם עבדו אחרת, כי המערכת היא אחרת. אני לא רוצה להיכנס כרגע להסברים על פאודליזם ואיך זה עובד, כי אנחנו לא נצא. אבל בציורים שאתה רואה, הלוחם על הסוס עם החנית הארוכה וכל זה, אתה יכול להבדיל אם הוא שייך למנזר או שייך למלך? כן, היה להם מדים, היה להם מדים. אז זה מה שאני רואה בבית חולים בסנט לואיס, את כל התנים. כן, כן, יפה. אז בסך הכל, כן, אותם אנשים יוצרים את המארג הזה, ואז הם בונים את המבצר בבית גוברין. ושנים ארוכות ידענו על שלושה מבצרים, בית גוברין. מי זה מהם? ההוספיטלרים, הזכרתי אותם. ושמענו במשך שנים על שלושה מבצרים. אחד שניתן להוספיטלרים, ועוד שניים שלא ניתנו למסדרים צבאיים, אלא נשארו תחת חסות המלך או ניתנו לאבירים אחרים. בתל צפית וביבנה, שאליה נגיע מאוחר יותר היום. והנה לפני 30 שנים, משהו כזה, חוקר, 20 שנים, חוקר גרמני מאוד נחשב, רודולף אינשטיין, שם לב שבכרוניקה שנכתבה בספרד, באמצע המאה ה-12, שעוסקת במלך אלפונסו הראשון מקסטיליה ולאון, כתוב שרוזן, בשם רודריגו, לא משנה כרגע, מטולדו, הסתכסך עם בית המלוכה בספרד, הלך לארץ הקודש, נלחם הרבה נגד המוסלמים, בנה מבצר בשם טורון מול אשקלון, נתן אותו לטמפלרים וחזר. זה מה שכתוב. אז איפה זה טורון? ואז... טורון? ואז ענו האנשים... הסתכלו על זה, הסתכל על זה הינשטיין, הסתכל על זה פרינגל, הסתכלו על זה עוד כמה חוקרים חשובים, אמרו, טורון, אנחנו מכירים. לטורון. פשוט. אלא מאי, ואני לא אכנס פה לכל הוויכוח הגדול. הוא לא מול אשקלון אבל. יפה, אמרתי, אבל זה לא מול אשקלון. עכשיו צריך להבין, מה זה טורון? טורון זה גבעת. אתם מכירים, יש גבעת חיים, גבעת השלושה, גבעת מרדכי, יש הרבה מאוד מקומות. יש הרבה מאוד מקומות שקוראים להם גבעה, גבעת, גבעתיים, רמת, תל וכן הלאה. כל המקומות האלה, גם בתקופה הצלבנית יש. הלכתי, יש ספר, כן, אתם לפעמים זה משגע, כן, היה הספרן של הספרייה הקיסרית בברלין, ריינולד רוירישט, בסוף המאה ה-19. בן אדם הוציא למשל ספר שנקרא ביבליותקה גיאוגרפיקה פלסטינאי, ספר בכזה עובי, כזה גובה, ספר שמן וגוץ כזה. ספר קיסיאני. הספר הזה כולל את כל מה שנכתב על ארץ ישראל מאז הנוסע מבורדו ב-333 ועד סוף המאה ה-19. עכשיו, זה כולל קודם כל ספרות עצומה, ב' הוא ידע לכתוב שאם יש ספר מסוים שיש לו, שהוא ידע על 17 כתבי יד, אז הוא ידע איפה כל אחד מ-17 כתבי היד האלה נמצא. וזה ספר מדהים. כן, מה שעוד מדהים זה שאנחנו פתאום תופסים כמה שהסיפור הזה של ארץ ישראל תופס נפח, בגלל שבסוף, בתחילת המאה ה-19, כי
משהו כמו 95% מהספר זה ספרות, שאני מניח שרובכם מעולם לא קרא וראה, שעוסקת בארץ ישראל ושהיא נכתבה במאה ה-19. זה כל מיני נושאים, כולם מכירים את בורכהרד ואת זצן ומוסיל ועוד כמה מפורסמים, ורובינסון כמובן, אבל כשאתה מגיע לספר הזה אתה רואה שיש אלפים ואת רובם אף אחד לא מכיר. והאיש הזה בין היתר כתב ספר שנקרא ריגסטה רגני ירוסלמיתני, כלומר מרשם של הספרי של הממלכה הצלבנית. יש לומר שארכיון של הממלכה הצלבנית לא שרד, ושם הוא אסף את כל התעודות שנכתבו על אודות בממלכה הצלבנית לפי סדר כרונולוגי. הוא עשה את זה בשני ספרים, אחד יצא בתחילת שנות ה-90 של המאה ה-19, אחד יצא בתחילת המאה ה-20. קובץ ענק, כן? ובקובץ הזה, אגב, הקובץ הזה ממש בשנה האחרונה עלה לרשת, על המרשתת יש לומר, כשהוא מתורגם לאנגלית. כלומר, עד עכשיו הוא היה בלתי נגיש למי שאיננו שולט בלטינית, עכשיו הוא קיים באנגלית, כן, בפרויקט שנעשה באוניברסיטת קיימברידג', מאוד נוח לשימוש. אז הלכתי למפתח של הספר של ריאורישט, של הרגסטה, וגיליתי שיש שם, אם אני לא טועה, 15 מקומות שנקראים תורון. אז עם כל הכבוד ללטרון, יכולים להיות גם תורונים נוספים. והשאלה, איך אתה מזהה כזה מקום, ולמה, ואיך? זאת שאלה נורא מורכבת. בספר של יואל אליצור על זיהוי שמות, הוא אומר, יש שני מרכיבים. אחד זה דמיון פונטי, כלומר שאתה השם איך שהוא דומה, והשני, הוא צריך להיות בהקשר גיאוגרפי. כן, למשל, העיירה טיבנין בלבנון גם נקראה תורון בתקופה הצלבנית, ואף אחד לא יחשוב שתורון שנבנה מול אשקלון היה שם. כן, זה ברור לכולנו שלא מדובר בדבר הזה. ואני, היה נראה לי כל כך מוזר הסיפור הזה של תורון מול אשקלון, שהתחלתי לחשוב, אתם יודעים, אשקלון זה שם פניקי, יש גם אשקלון גם בספרד. ואמרתי, אולי זה שם? לא, בסדר. ואז הגעתי לפה. והכפר הזה, כאמור, מופיע, או היישוב הזה מופיע פעם אחת בכרוניקה הזאת. לאחר מכן, יש עוד מקור אחד שפרסם חוקר גרמני בשם מאייר, ושם הוא מדבר על זה שהמלך בלדווין החמישי, בלדווין החמישי היה ילד בן 6-7 שהוא עלה לשלטון ומת כמה חודשים לאחר מכן, העניק למנזר של נבי סמואל כפר שנמצא בין תל צפית לבין גלטיה. גלטיה, בדרך כלל מזהים את זה עם חרטיה שנמצאת פה מאחורינו, אנחנו נראה את זה ליד צומת פלוג'ה, וזה מתאים. עכשיו בין מה למה? גלטיה לצל צפית. כף, לא בלנש. עם כף, לא עם חטא. כן, חרטיה אמרתי, אבל זה קרטיה, זה דרש. קרטיה. חרטיה זה בית שערים. חרטיה זה המשך הפרויקט. לא חרטיה, אלא קרטיה. בסדר. אוקיי, תודה. יש עוד אפשרות שזה שם ליד ניר בנים, יש מקום של ג'לדיה. בסדר. לא ניכנס כרגע לזיהוי, תודה על התיקון. אוקיי, אז זה פחות או יותר מה שאנחנו יודעים על המקום הזה. אנחנו עוד יודעים המנזר של נבי סמואל. שזה בירושלים? לא, זה בנבי סמואל. אנחנו פה מול אשקלון. לא, לא, אבל זה מעניין בגלל שלפי מסורות של אנשי סומיל, המקום נקרא על שם פלוני שמואל או סמואל צלבני שהיה ממקימי המקום. המקום
אני לא אומר שבמקרה, אני אומר שקודם כל אני לא יכול להוכיח את זה, אני מניח שזה המקום הזה הוא המקום שניתן, ואנחנו תכף ניכנס קצת יותר לעומקי הדברים. אני לא רוצה להעביר פה את כל היום בישיבה פה תחת העץ, למרות שזה נעים. בכל מקרה, זה מה שאנחנו יודעים על המקום הזה, כלומר אני הצעתי שזה המקום. זה אומר שהיה פה גם כן לא רק מבצר אלא יישוב אזרחי. אני מפנה את תשומת לבכם לפינת, אתם רואים יש פה בור מים מתחת לבור, אני חושב שזה בור. אני חושב שזה בור מתחת לבור. זה ירוק? כן, איפה שהמקצה הירוק. ושם בפינה יש פינה של מבנה. באותו קובץ של אותו אתר של Palestine Remembered יש תמונות שמצורפות לאתר, כן, אחד היתרונות הגדולים של האתר הזה שיש לו תמונות, ברובן זה כל מיני תמונות שמשנת 2009 ואילך והן לא מעניינות, אבל יש את התמונה הזאת, תמונה מאוד מטושטשת, ושם בעצם זה מופיע בשתי תמונות על פינה הזאת, עד שזיהיתי אותה, לקח לי הרבה זמן להחליט שזה באמת מה שזה. באחת משתי התמונות כתוב שזה פינת המבנה של המסגד של סומיל. בתמונה עוקבת כתוב שזה משהו אחר לגמרי. אבל זה מה שכתוב שם, ואני לא יודע עכשיו להתמקד עם הדבר הזה. אם זה המסגד של סומיל, ואם אכן מה שאמרו התושבים, כן, אם ואם, כן, תשימו לב, אני לא הולך לשים את הראש שלי מתחת לגיליוטינה בשביל דבר כזה, אז זה אתרה של הכנסייה הצלבנית שנבנתה, שהייתה, שהפכה למסגד מתישהו. כן, המקום הזה אחר כך הגיע במאה ה-16, זה עולה רגל וקרא לזה הכפר של שמואל, ויש לזה כמה וכמה סיבות להניח שאנחנו מדברים על המקום הזה, ובכך העניין הזה פחות או יותר נסגר. אבל פה נכנסת נקודה רביעית נוספת, וזה הנושא של הטמפלרים ושל המקום. אם אנחנו לוקחים את המקום הזה ואומרים שהוא נבנה ב-1137, 4 או 5 שנים לפני שנבנה תל צפית, ונמסר לטמפלרים, 1136 בית גוברין, 1137 תורון, כרגע לא נמקם אותו, 1141 תל צפית, 1142 תל יבנה. אז קודם כל צריך לומר, בלי שום קשר לזיהוי שלי נכון לא נכון, שיש 4 מבצרים, כן, את המבצר אתה לא מזיז, הוא כאן, כן, זה אם אני מזהה אותו נכון בתור תורון הזאת או לא מזהה אותו נכון בתור תורון זה שוב שאלה אחרת, אבל להגיד שיש שאין פה מבצר אי אפשר. המבצר כבודו במקומו מונח, רואים אותו, הוא יפה, ולכן קודם כל אין 3 מבצרים אלא 4. לגבי הקרבה, אנחנו נמצאים פה באזור השפלה. אזור השפלה הוא אזור עם עמקים רחבים, אנחנו נמצאים קרוב 6 קילומטרים מתל צפית, ואנחנו לא רואים בכלל את תל צפית, הוא נמצא מעבר לגבעה, אם תעלו לקו הרכס הבא כבר רואים אותו, אבל פה לא רואים את תל צפית. ויכול להיות שכאשר בימיו של פולק חושבים איך לבצר את גבול הממלכה, אז הם אומרים קודם כל נטפל בגבול הדרומי, זאת אומרת בית גוברין, תורון, לכיוון אשקלון, ואז בשלב ב' הוא יטפל גם בתל צפית וגם ביבנה. כלומר זה בשלב ב', זה סוגר כל מיני מרווחים נוספים, סך הכל השטח פה מאוד מאוד מרווח, יכול לעבור. יש, צריך לומר שבמבצרים צלבנים לפעמים מאוד קרובים, לפעמים מאוד רחוקים, כן, מי שמסתכל מכוכב הירדן דרומה לאורך בקעת הירדן, עשרות קילומטרים בלי שום דבר, ומקומות אחרים, אני יודע מה, בין לטרון ליאלו, זה כלום. מה המרחק? אין לבית שען. מה? אין לבית שען. אוקיי, מבית שען תמשיך הלאה. על לאונין, תגיע לאונין כבר. בסדר, לא, דרומה, כן. דרומה, דרומה. גם צפונה אין, כאילו. גם צפונה אין, כן.
גם דור, גם צפון, גם דורים. כן. בסך הכל מדובר פה על, לפעמים זה מרחקים גדולים, לפעמים מרחקים קצרים. המרחק בין יחיעם למעיליה, וממעיליה למונפורט הוא קטן, ומקומות אחרים המרחק גדול. כלומר, אין פה איזושהי שיטה. כלומר, אי אפשר בדברים האלה. יש שיטה. מה? דווקא יש שיטה. אוקיי. יש הרבה שחרות. לא, בגלל א', יש דרכים. נקודות אסטרטגיות על דרך, ופה זה פשוט קו גבול. אבל יש גם השליט המקומי. אנחנו בדברים האלה, אנחנו לא נצא מזה. כן, קו גבול, מי קבע שזה קו גבול? היום יש לך גדרות ועניינים. ידידי רוני אלנבלום אומר שאין קו גבול, אלא יש מה שיקרא באנגלית פרונטיר. כלומר, איזשהו שטח ספר, איזשהו שטח שהוא רחב יותר. זה לא בדיוק קו, זה יותר מרווח, זה לא... אפשר לעבור אותו בקלות. ובינינו לבין בית גוברין אפשר לחצות את 50 פעם בלי שום בעיה, בלי שאף אחד יראה אותך. אבל בסדר, כלומר, זה, יש לזה הרבה מאוד שיקולים. אני יכול להפנות למאמר שפרסם רוני אלנבלום, נדמה לי בקובץ לכבודו של יהושע בן אריה, על ההסברים הגיאוגרפיים לבניית המבצרים הצלבניים. זה מאמר מאוד טוב, בגלל שהוא פחות נותן שורה סופית, והוא מציג את הדעות השונות למה בנו את הדברים האלה בזמנו. כשעברתי קורסים על צלבנים, אז אמרתי להם, אוקיי, קחו מבצר ספציפי ותסבירו לפי השיטות השונות איך הוא זה. אז יש לזה הרבה מאוד הסברים, אני לא הולך עכשיו ברשותכם להיכנס לכל הדבר הזה, כי אנחנו לא נצא ממנו, זה דבר נורא נחמד, אבל לא היום ברשותכם. אז בסך הכל, הרעיון שנבנו שני מבצרים אחד אחרי השני, שפה זה הרבה יותר קרוב לאשקלון מאשר לטרון, וש... איך קוראים לזה? ושזה ניתן לטמפלרים, כשהשני ניתן להוספיטלרים, זה עושה היגיון. עכשיו, לגבי הסיפור של לטרון, תראו, הכי קל שאפשר לעשות זה להפנות אתכם למאמר שלי שהתפרסם, הוא זמין ברשת, כלומר, אפשר להגיע לכתב העת ברשת והוא פתוח, הכתב עת הוא נקרא, אל תיבעלו, הוא בספרדית, אבל יש שם מאמרים באנגלית, הוא נקרא אנואריו דה סטודיוס מדיאבלס, כלומר, השנתון של לימודים מימי הביניים, שם זה פורסם, ושם יש את כל ההסברים, והשקלא וטריא, למה לא לטרון, ולמה כן פה. ובזה אני רוצה לסגור את העניין הזה, כי א', תהיו בשבוע הבא מי שירצה יהיה בלטרון, נעשה לו כבר ספוילר, ודבר שני, אנחנו לא עוסקים בלטרון היום. אז אני ברשותכם רוצה לעלות עכשיו... מה? מיקי, יש איזו מפה שמציינת טורון פה באזור הזה? היא לא מציינת את טורון, כן? יש את הסקר הבריטי שמציין שיש פה מבצר, ואז כיוון שהוא לא זוהה על ידי אף אחד... במפות מעובדות, חדשות. תראה, המאמר שלי הוא מ-2015. והוא פורסם בספרד. עד שזה... א', שכולם יסכימו, כי סתם יהיו כאלה שלא. ודבר שני, עד שזה יוטמע במפות ישראליות, אחרי שמאמר פורסם בספרד, ייקח עוד זמן. באיזה הקשר הוקמה גלטיה? מה? באיזה הקשר הוקמה גלטיה? אין לי מושג. מיקי, השאלה היא עקרונית יותר. יש מישהו שיש לו דעה אלטרנטיבית? כל כך חד משמעי, פשוט נעלם. לא בא לידי ביטוי על פני כל השנים שאתה מדבר עליהם. זה חד משמעי הממצא הזה, נכון? יש דעה אלטרנטיבית מה זה? לא. א', לא, אין דעה אלטרנטיבית. ב', אני כשהתחלתי להיות מודע לדבר הזה, פעם הבאה שתיסעו על כביש 40, דרומה לכיוון באר שבע, רואים את זה מהכביש. כלומר, זה לא איזושהי חיר בקטנה ומסכנה, זה דבר שבולט ויפה, אבל זה לא זוהה, וכיוון שזה לא זוהה, זה ככה נשכח. לא חפרו פה, אבל עשו איזה סקר או מדידות, בדיקה בדיוק. יום אחד אנחנו... ממתי זה? לא, אנחנו שער גנור מרשות העתיקות, ואני מאוד מרכבים יום אחד לחפור את המקום הזה. בינתיים זה לא הולך, כלומר זה ענייני התקציב. אבל זה... וב-48 מה קרה למקום? כאילו אם זה מופיע באתר זוכרות, אז... אני קצת בדקתי את הדברים האלה, בדקתי בארכיון ההגנה,
ויש פה אחד המבצעים של גבעתי, אבל כתוב שהם עברו, הכפר היה ריק, וכן, היו פה כמה כפרים, עוזייר ועוד כמה שהיו פה בסביבה, ובלי בעיות גדולות ובלי סיפורים, אין פה קרבות, אין פה... אבל היה קרבות נגד המצרים. מה? לא רשום שפוצצו מבנים או דברים כאלה? לא יודע אם כתוב או לא כתוב, אבל היה פה כפר של כמה מאות בתים, אז כנראה ש... אבל היו פה קרבות, כי ספלוג'ה זה לא רחוק מכאן. זה לא, אבל פה לא היה. אבל נגד הצבא המצרי, לא נגד המקומי. כן, כן. מה? מתי הוא ננטש על זה הצבא? המקום הזה? 87. 1187. ואחרי זה הוא יש או שהיה רגע? היה פה כפר. זה היה כפר שהיה שייך לווקף של מערת המכפלה, אם אני לא טועה. קראו לו בערבית. סומייל. סומייל אל חליל. כן, סומייל אל חליל גם כן. בניגוד לסומייל של יפו. כן, זה מקום שהיה לו... הוא היה שייך לדעתי לווקף של מערת המכפלה. המקום הזה היה מאויש בניגוד להרבה מאוד כפרים פה בסביבה שאוישו במאה ה-19. אז זה מקום שיש לו היסטוריה שהולכת אחורה לתקופה. המבצר הצלבני היה ליד יישוב מוסלמי? כן. לא. בתקופה הצלבנית אני לא יודע לומר לך. אני לא יודע לומר לך. אין לזה שום אזכור. כמו שאמרתי, המסורת המקומית שהוא נקרא על שם צלבנים, זה להגיד לך שזה הוכחה, זה לא הוכחה, אבל זה כנראה מצביע על כך שזה מדובר ביישוב חדש. אבל זה לך תוכיח, זה חפירה ארכיאולוגית תוכיח אם זה היה פה עוד משהו. לפני שאתה התגלגלת מסומל בתל אביב לכאן, היה מישהו שחשב שזה תורון של... לא. פשוט... המבצר פה נכבש או נעזב? נעזב. נעזב. כן. נקראתי איזשהו מקום שמקור השם, הבן של השליט בפאודליה של בית גוברין, קראו לו סמואל, לא בהקשר הזה. לא ידעתי שככה קראו לו, אבל אם אתה אומר... לא אומר, זה זוכרות אומרים. מי זה אומר את זה? זוכרות, מופיע בשם מקומי. אבל בית גוברין אמרת שהוא קם אחר כך. בית גוברין הופיע שנה קודם, אבל בית גוברין היה שייך למגדר ההוספיטלרי. סמואל, יש שם, לא יש אתר של פלסטיניות, יכולים לזה זוכרות. אני כבר אמרתי את זה פעם למישהו שם בזוכרות, אתם לא זוכרות כל כך טוב. לא, מיקי, אתה טועה, זוכרות עוד יותר. גם מה שלא היה. היה פעם מישהו, המנכ״ל שם הביא תמונה של שייח אל-מג'דלאווי שם בכנרת, כן, והוא כתב שזו תמונה של טבריה במאה ה-19. אז אמרתי לו, כתבתי לו שם, הגבתי לו, אמרתי לו, אתה יודע, טבריה זאת עיר, אתה רואה פה קבר שייח, איפה טבריה? אז הוא אומר, אז מה זה? אז אמרתי, אתם כבר לא זוכרות? בקיצור. יוצאים הסיור? כן, בואו נעלה. כמו שאמרתי, בזהירות בבקשה. ברשותכם, אני רוצה להפנות את תשומת לבכם לכמה דברים. המקום הזה כאמור איננו חפור. אפס, בזהירות, תודה. זה המחזור. יש כאן, פה למטה, רואים שיש פה... הפינה הזאת, כשמסתכלים עליה בטאצה, היא מגדל. אם תסתכלו לכיוון האבן הבולטת שם, יש שם פינה. תלכו ימינה עוד פעם, עוד פעם. מה? אוקיי, תודה. מגבר תלמוד. אוקיי. פינה. פה, מתחתנו, יש פינה של מגדל. לא רואים אותה טוב מדי. בפינה, היכן שהאבן הבולטת כאן, יש פינה נוספת. משם יש רץ החומה שאפשר לראות את הקונטור העליון שלה, כלומר את מה שנשאר מהחלק העליון שלה, וזה נסגר. מערבה, היא רצה מזרח למערב, ואחר כך יש עוד אחת שסוגרת, שהיא בולטת מעט החוצה. אז בסך הכל יש פה קווי מתאר של המבצר הזה, מבצר, כן, זה לא משהו בסדר גודל, לא של הטרון ולא של כוכב הירדן, זה קטן יותר,
אבל בהחלט משהו שבולט לעין, עומד. בתצ"א רואים באמת את כל הקווי חומות האלה. סער גנור מרשות העתיקות, שהלך לה, עשה פה איזו בדיקה עצמאית, גילה שיש פה מתחת, אני אפילו לא יודע איכן בדיוק, כל מיני כמרונות. אז זה מקום מבטיח. הוא הצליח לרדת לחלל מתחת לכמרונות? הוא הצליח קצת לרדת, זה מקום עם פוטנציאל. יום אחד אנחנו נטפל בו. החלק העליון הוא ערבי? החלק העליון לא, זה לא ערבי. החלק הבניין הזה, פה בחלק הצפון-מזרחי שלו, אם אני לא טועה, צפון-מערבי, בחלק הצפון-מערבי יש פה קשת, ויש פה, אני לא בטוח מה הקשר בין הקשת הזאת לבין המבנה, אבל בהחלט יכול להיות שזו תוספת שנוספה. אני ברשותכם, אני רוצה ללכת טיפה. איפה יש קשת? קודם ראינו את זה. אז רגע, סביב ההריסות פה היה כפר. היה כפר, כן. אתה רענן? רענן שמות. אני עמית הררה. החומה, את הפן החיצוני של החומה הוא מאוד בולט לעין. כאמור, זה ממשיך מכאן, ואז זה נסגר באזור הכימרון או הקשת הזאת שאתם רואים שם. כמה שאני יודע, הכימרון הזה נמצא באיזשהו זווית לחומה שראינו, לכן אני לא בטוח ב-100% שזה נבנה בזמן בניית החומה, יכול להיות שזה נוסף מאוחר יותר. זה מסוג הדברים שרק חפירה יכולה לענות עליהם. בואו נעים. חברים. רגע. אנחנו מכאן נוסעים ליבנה. בהתחשב בעם הרב ובמכוניות הרבות שיש לנו, אנחנו נחנה בחניון תחנת הרכבת של יבנה, אם אני לא טועה, מזרח קוראים לה התחנה הזאת. ליד התל, מדרום לתל. כן, יבנה מזרח. שם יש, יום שישי, מן הסתם יש שם הרבה מקום חנייה. שם, לחשוב, לרשום בווייז תחנה.